יודעת מה הסוד שלי? הכל מתחיל במשמעת. משמעת, משמעת, משמעת. קבוצה מבריקה. כמו בסרטים המצוירים שאתה רואה נוצצים כאלה כוכבים מהחלונות, הכל ככה. והכל נקי, מסודר כל היום, כל הלילה. כל הזמן, משמעת, משמעת, משמעת. שוב פעם, אני חוזר על זה. זה לא יאומן. אוקיי? השכמה אצלי, אני רק פותח את הדלת של הכניסה. רק פותח את הדלת של הכניסה, אם שומעים את הדלת של הכניסה, כולם כבר נעמדים, אולי באתם קצת נבושים כאילו. מה איזה ליגה? תגידו מה אני מדבר איתכם. משמעת, משמעת, משמעת. אני עוד שנייה מביא את זה, בסדר? מצטער. בסדר. אני מצטער, שכחתי. יאללה, תגיד לי בפדיקה, יאללה! מה, אתה? מה?